בחירי מודיעין, שאפשר לשמוע אותם באופן גנרי, עם אינטונציה כזאת, אני קצין מודיעין, ראיתי שאיראן זו מדינה גדולה עם 80 מיליון, אי אפשר לתקוף אותה. כששמעתי הרצאה מפי בכיר שכזה, התפלאתי ממתי מודדים את כוחה הצבאי של מדינה כלשהי בכמות תושביה. כאילו, מה זה הערכה הזאת? ישראל יכולה לפעול נגד איראן, גם לבד, ואפשר לעשות הרבה דברים. מדוע? כי איראן אני מדגיש, היא לא נמר של נייר, יש לה יכולות, אבל כוח צבאי ישיר פשוט אין לה. ועכשיו הם מתנהגים באופן כזה, הם לא יודעים מה לעשות, כי אין להם יכולת. נשאלת השאלה, מדוע תמיד המודיעין טועה, ואיך אפשר להבין יותר טוב את האויב? בשביל זה הבאנו את אלכס גרינברג, חוקר איראן ב-JISS, מכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. שלום. שלום תמיר. הייתי שמח שנתחיל בפגישה שהייתה לך עם ה-CIA. כן, המפגש עם CIA היה במסגרת המפגשים עם שותפים, מה שאמן תמיד נוהג לעשות, תמיד יש מפגשים עם שירותים אמיתיים, כלומר אמיתיים בעין. וזה המפגש הראשון שלי, מאחר שהתגייסתי לקבע בגיל המופלג של 30, וזה המפגש רגיל וידידותי, ושמעתי את הסקירות שלהם על עיראק, והסקירות שלנו על עיראק, הצגנו להם את הערכה שניתן לכבוש את עיראק במשך שבועיים, אבל אחר כך יש צפי לבעיות. אף אחד לא האמין בדמוקרטיה בעיראק. וכשאמרתי זאת בזהירות לבת שיחי החננית ואינטליגנטית, היא אמרה לי בפליאה, why are so pessimistic? We did that with Japan and Germany. וניסיתי להסביר לה, תוך שאני מנסה להישאר מנומס, שזה קצת מסובך להשוות אומות כל כך מפותחות כמו יפן וגרמניה, שעשו בין השאר מיצובישי זירו ושאר מכשירים ואמל"ח, כן? קשה להשוות את זה לשבט עיראקי שמנהיגו מוכן למכור את ביתו תמורת כדורים מקלאץ'. שזה קצת פשוט לא עובד, ועדיין היא לא הבינה, וזה היה, וראיתי שהאי ההבנה הזאת חוזרת על עצמה, כמו גם במפגשים אחרים, אם מישהו ישווה שם, זה כבר לא היה מפגשים, אלא סתם רעיונות, מישהו ישווה את האביב הערבי ב-2010, עם האביב של פראג, וכל מיני דברים כאלה, כשגם אפשר, גם לגבי זה אפשר לומר רק דבר אחד, ככל הנוגע למדינות מזרח אירופה, כל ההתעוררות שם הייתה נגד הכיבוש הרוסי. כי הקומוניזם לא היה בן בית שם, ברגע שהכיבוש הרוסי התפוגג והלך לו, אז נעלם גם הקומוניזם. שזה בעצם מאיפה היא ההבנה הזאת נובעת? בוודאי שהיא לא נובעת מטיפשותם של האמריקאים, האמריקאים לא טיפשים. מאיפה זה נובע באמת? היא נובעת פשוט מבורות אמריקאית בשפות ובהיסטוריה, מה שראיתי אצל אותם... סיפרת שאנשי ה-CIA האלה בכלל לא דברו שפות זרות. לא, היו שם כמה זקנים או דינוזאורים כאלה מהעידן הקודם שכן דיברו, אבל סתם ככה, האנליסט של CIA זה בערך בחור או בחורה מה-American College, שזה מה שאתה רואה, מה שאתה מקבל. זה שונה בתכלית מודיעין הבריטי או הצרפתי, שהמבנה שם אחר, המבנה הסוציולוגי או האנתרופולוגי הוא אחר לגמרי. דרך אגב, גם אצלנו זה מאוד דומה לאמריקאי, שאיש בחטיבת המחקר באמן, הוא לא חייב להיות דבר ערבי. נכון, למרבה הצער זה ככה, אני לא חושב שהרבה דברים השתנו. אני שירתי בחטיבת המחקר, בזמנו בראשית שנות ה-2000, והמצב הוא נשאר כמות שהיה, שקציני חטיבת המחקר לא יודעים ערבית. אני לא מדבר בכלל על פרסית או על רוסית, שכמובן, אם באמת מדובר, יש שם קצינים כמובן ממוצא רוסי או איראני, אז הם כן יודעים, אבל זה, איך אומרים, it's a feature, it's not a bag. ופה צריך לזכור גם שהאמריקאים, הם עדיין יכולים, קודם כל אנחנו מושפעים מהאמריקאים, אבל האמריקאים יכולים להרשות לעצמם את זה, כי באמריקה אפשרי בהחלט ייתכן המצב שבו אדם עובד על ונצואלה,
ואחר כך הוא עובד על איראן, ואחר כך הוא עובד, כאילו בתחום, לא עובד על האיראנים או על הרוסים, אלא עובד בתחום אחר. פה התחום שלנו הוא יחסית קבוע, והמרחב הטעות שלנו הרבה יותר צר. אבל רגע, לכאורה יש פה פעמיים יכולים להרשות לעצמם. הוא עובד בוונצואלה, למה בכלל הוא עובר זירות? כי טוב, זה תלוי כבר זה לא פגם, אלא פשוט מה שנקרא תכונה מובנית של כל מערכת כזאת, כמו מודיעין, מה שאגב שוכחים בהקשר של כשלי מודיעין, למה לא דיווחו לזה ולא דיווחו לזה, שוכחים שמדובר, שירות מודיעין הוא תמיד קודם כל מערכת ביורוקרטית ענפה. הוא גם צריך לזכור שהוא לא יכול להיות אחרת, כן? אתה לא יכול לאפשר מצב שכל אחד שרואה איזה משהו יתקשר ישירות לראש אמ"ן, זה לא, המערכת תקרוס. אבל זה האתוס. האתוס הוא שמותר לעקוף את הממונה. מותר, אבל בשביל זה עושים את זה במקרים מיוחדים. יש מה שנקרא איפכא מסתברא, הפרקליט השטן, גוף מיוחד שהוקם בעקבות ההמלצות של ועדת אגרנט, אבל הגוף הזה הוא לא הוכיח את עצמו, ויש מקרים, אבל תראי, יש מקרים, אפשר לעקוף את הפיקוד, אבל לא עושים את זה תמיד, כן? כי זה גם קשה טכנית, וגם זה אפשר, זה לא תמיד עושים את זה, כי צריך להיות בטוח והאלמנט השני זה בעצם שהאמריקאים מוקפים בו, כי הם נוסעים ויכולים להרשות לעצמם לטעות. כן, בוודאי. כי מה יקרה? אז הם יקריזו את עיראק, ואז איראן תשתלט על המרחב, לא בגדיל, בסוף יש לנו נפט מפצלי שמן, לא צריך נפט מאיראן. From sea to sea to other seas, אמריקה יכולה באמת להרשות, זה באמת ככה, מה לעשות שכמו העניין שזה גלש אלינו, המערכת חשיבה הזאת של אפשר להרשות, נוכל להתמודד, נדע להתמודד, כאילו הם שומעים את העמיתים האמריקאים, אומרים נדע להתמודד, ולא מבינים שלנו אין את המרחבים הגיאוגרפיים. בוודאי, זה חיקוי, למשל כמו לשלוח אנשים, קצינים שלנו לכל מיני תוכניות לימודים אמריקאיות מוזרות. מילא, אני תוהה מדוע לשלוח אנשי צבא, ללמוד משהו שהוא לא צבא. מילא אילו שלחו קצינים ישראלים לווסט פוינט, אבל שלחו אותם לכל מיני תוכניות לימודים מוזרות של conflict settlement וכל מיני יישוב סכסוכים ובדרכי שלום. אבל גם אם אנחנו מתמקדים בצבא האמריקאי בלבד, צריך לזכור שעם כל הכבוד, הצבא האמריקאי פועל בקטגוריות שפשוט לא בנות השוואה, כי סנטקום האמריקאי זה כמו הפקמ"ז האמריקאי, פיקוד מרכז האמריקאי, זה חצי עולם, וברור שהניהול המלחמה האמריקאי הוא מצריך המון war management, כמו שגם זה ההבדל, שהאמריקאים לא יצאו למבצע לפני שהם יארגנו את כל הנצרך להם. הצבא הצרפתי לעומת זאת, בהינתן הפקודה, הוא יכול לכבוש את מאלי, כי נתנו לו פקודה, והצבא הצרפתי עושה את זה מהר ועם מה שיש, וחסרים לו דברים, זה לא כמו הצבא האמריקאי. אוקיי, אבל למה אתה בעצם מביא את הדוגמה הזאת עכשיו? כדוגמה, כי זה משפיע עלינו. זה משפיע עלינו במובן זה שאנחנו לא מסתכלים החוצה, אנחנו מתעניינים רק בנו, וצריך כדי טוב, זה עוד אלמנט, אבל לא, דיברת על ניהול מלחמה, שהאמריקאים מנהלים מלחמה, והם מאוד בירוקרטיים. נכון, אז אנחנו מושפעים מהאמריקאים בלבד, ולא משווים את זה לאחרים, ולכן מאחר שאנחנו מושפעים מהאמריקאים בלבד, אנחנו מתחילים להכיל על עצמנו כל מיני דברים שממש לא מתאימים, פשוט מפאת הגודל והמרחק, כן? אני לא אומר שצריך ללמוד הרבה מהצרפתים, אבל עדיין צריך להסתכל החוצה, כי התפיסה שלי שאתה צריך להשוות את עצמך לאחרים. ישראל היא לא וקום, היא נמצאת באיזשהו מקום מסוים, או אם מישהו צורח בשם דמוקרטיה, אז בוא נשווה איך נראה, איך המודיעין פועל במדינה דמוקרטית. לא רוצה להשתמש במילה מתוקנת, כן, לא יודע מה זה, אבל מדינה דמוקרטית, כן. ודבר שני שדיברת עליו, זה שהמודיעין האמריקאי מאוד מרוכז באמריקאים. כאילו, מאוד עסוקים בללטף את עצמם ולספר לעצמם סיפור של נאורים ומוסריים, וגם את זה העתקנו מהם. דווקא לא, אמרתי שהמחקר הצבאי שלנו, אם אני רואה את המחקר הצבאי שלנו, מה זה מחקר צבאי שלנו? זה בעיקר מורקים,
וחלוקת צ'פחות לעצמנו. שוב, ייתכן שאני טועה, אני אשמח לחזור בי אם אני טועה, אבל המחקר הצבאי האמיתי, כמו אם זה, בין אם זה צרפתי או אמריקאי או בריטי, הוא מתמקד באחרים, הוא מתמקד ביריב. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. מה שקורה לאמריקאים זה לא שהם כאלה מוסרים ונאורים, למרות שגם זה קיים בארצות הברית. מה שקיים אצלם שהם מאמצים איזושהי אופנה צבאית חדשה, כמו למשל counter-insurgency, כלומר העיקרון הזה שאומר שכדי להילחם נגד המורדים, נגד כל מיני גריליות בעולם השלישי, צריך to gain hearts and minds, כלומר צריך להתיידד עם האוכלוסייה, ואז לנצח. במקום להכות באוכלוסייה חזק, עד שהם צריכו הצילו, ואז הם ילכו לצד שלך. כן, אבל הבעיה פה שהדבר הזה, שהתפיסה הזאת היא צרפתית במקורה, שהיא פותחה על ידי קולונל דוד גלולה, שהוא היה יהודי טוניסאי. הבעיה שמדובר בטכניקה צבאית שיכולה לפעמים לעבוד, אבל לפעמים היא לא עובדת. מה שקרה אצל אמריקאים שהם פשוט לקחו את זה והפכו את זה לאיזושהי דוגמה שמבטלת את השיטות הלחימה הקלאסיות, וזה לא אמור לקרות. זה פשוט עוד בסט הכלים הצבאי, יש גם הדבר הזה, אבל צריך להשתמש בו בשכל בהתאם למצב, לפעמים זה פשוט לא בלתי אפשרי. אבל איפה עוד אתה רואה את ההתמקדות בעצמנו? שנגד המודיעין הישראלי והמודיעין האמריקאי מאוד ממוקדים? המודיעין האמריקאי, סליחה שקטעתי אותך, המודיעין האמריקאי לא ממוקד בעצמו, זה ממש לא. אז מאיפה הבאנו את הנטייה המוזרה? זאת השאלה הגדולה. מרוב זה שאנחנו מתעסקים בעצמנו ולא משווים לאחרים, כי שוב, צריך לדעת צרפתית כדי לקרוא ספרות צרפתית, מן הסתם, לא יודעים צרפתית. ומה לעשות של כל החבר'ה הקונטיננטליים, בין אם זה צרפתים או הבריטים, זה מעצמות קולוניאליות, שאין מה לעשות, המודיעין בארצות האלה, בבריטניה או בצרפת, לא מזכיר את רוסיה, הוא התפתח כנספח חשאי של דיפלומטיה קולוניאלית, היה פשוט צריך לדעת איך לנהל ולהתנהל עם שבטים ערבים ואפריקאים, הם צברו ניסיון של האמריקאים פשוט אין. כן? ולכן כדאי ללמוד מהם, אבל צריך בשביל זה להתעניין במה שקורה בחוץ, ואצלנו אני לא רואה התעניינות אפילו בפלסטינאים, שלא לדבר על התעניינות במה שקורה בחוץ, וככה אנחנו מתבשלים במיץ של עצמנו, טבעי שלא מתעניינים, כלומר הייתי אומר את זה יותר פשוט. אם בן אדם מתעניין, נניח דוגמה פשוטה כמו שחיתות, כן? מפני שאני יכול לקרוא עיתון אירופאי בכמה שפות אירופאיות, יש לי רעיון מאוד מוגדר מה זה שחיתות, ואני יכול להגיד שמה שמכנים בישראל שחיתות ומשהו נורא, זה לא מתקרב למה שיש בצרפת או באיטליה, וכשאתה יודע את זה... תסביר רגע, תן דוגמאות. כאילו, דרך אגב, אם אני משווה את ארמון האליזה לבלפור, אז בלפור זה קירות מתקלפים, וארמון האליזה זה באמת ארמון. אם אני משווה את הבית הלבן לבלפור, או לכל... כאילו, אני ישבתי באקווריום, במקום הכי, נקרא לזה מרכזי ליבתי בלשכת ראש הממשלה. הספות שם, ספות האור שם, קרועות.
זה לא שיש שם ספות של, נגיד, לא יודע, של גוצ'י או משהו, אני לא יודע אם הם מייצרים ספות, אבל זה לא שיש שם את הספות הכי מהודקות והכי זה, יש שם ספות באמת עם קרעים. בבית שלי אין ספות עם קרעים, זאת אומרת, אתה רואה את הממשלה, אולי יש שם בזבוז אדיר, אבל הם לא מפנקים את עצמם בכל מיני מנעמים, יש שם בזבוז. תשמע, צרפת, נתחיל בזה שצרפת, כמו שאמר הסופר הצרפתי הגדול, וגם יהודי רוסי, טייס, ועוד קונסול כללי של צרפת בלוס אנג'לס, רומן גרי, שקראו לו גם אמיל אג'אר ורומן קרצב, הוא היה איש רב פעלים, חוץ מזה שהוא היה סופר, איך הוא אמר, La France, c'est 1000 ans de civilisation. צרפת היא ציביליזציה בת 1000 שנים. אז ברור אומרים שצרפת היא מערכת עם תמותת כנף משתנה, אוניברסלית אבל צרפתית, חילונית אבל קתולית, וריפובליקאית אבל מונרכית. אז ברור שארמון אליזה הוא באמת, זה ארמון מלכותי למעשה, וסיפורי שחיתות בצרפת, יש איזה כל מיני עיתונים המוגדרים כחקירת שחיתויות. יש שם דברים שהם שכמו למשל שעכשיו ידוע שהנשיא מקרון השתמש בשירותיה של חברת הייעוץ מקנזי לקמפיין הבחירות שלו, בניגוד לחוק. חברת מקנזי מדובר בכוח עצום עם מיליארדי דולרים, כן? והבעיה שהוא השתמש בזה כנראה לא בדיוק מכיסו הפרטי, אלא מכיסה, לא יודע מה, מפלגה או משלם המיסים, יש כל מיני מינויים לא קשירים, כל מיני מינוי של אלכסנדר עטאלה, מישהו שהוא פשוט בריון, ערסים להשתמש בשפת הרחוב, שהוא מינה אותו ככה למערכת ההבטחה שלו. עכשיו, במקרון משהו מיוחד, כן, גם אחרים עשו את זה, ניקולא סרקוזי, הפעיל את השב"כ הצרפתי כדי להאזין לפוליטיקאים צרפתים, שזה בנוהל, כן? מדובר במשהו, אבל שוב, זה לא שזה טוב, אבל יודעים שזה קיים, חוקרים, וזהו, שלא לדבר על משהו יותר חשוב. המודיעין בכל המדינות האלה, קודם כל מה שעוסק בו זה מניפולציות נגד תקשורת האויב, כדי לבלבל את האויב, ולכן מה שמוצג פה כאיזשהו פשע, כן, הכוונה להדלפה של כביכול מסמך סודי של חמאס לבילד, זה bread and butter של מה שזה לחם חמה, של מה שהמודיעין עושה קודם כל, זה לא ביפרים. רגע, אבל ההדלפה של המסמך לבילד, זה הדלפה של מסמך שהוא מהחמאס, הדלפנו אותו לבילד. אבל זה לא שהדלפנו בטעות מסמך, אנחנו שוקלים לתקוף באיראן מחרתיים לבילד, ואז אוי אופס. לא, זה להטעות את האויב, כאילו הוא הדלף מסמך בטעות. זה מסמך שלנו, לא מסמך של האויב. כן, נכון, אבל תראה, מה שקורה פה מכיוון שגולם קם על יוצרו, ובגלל שאנשים לא יודעים איך המודיעין בכלל פועל, לאו דווקא שוב, לא מדבר על שיטות חשאיות של משהו בכלל, מה זה מודיעין, איך המודיעין עובד, לא יודע, שוב פעם, בצרפת, בבריטניה, בכל זה. מדובר פה, במה מדובר פה? אני בתור מי שקורא כל יום את ערוצי טלגרם של חמאס, חיזבאללה ואיראן, ברור לי ושוב לכל אחד שזה מה שכתוב כמידע סודי במסמך שהודלף לבילד, ברור שחמאס משתמש בכל הטרפת בישראל כדי להפעיל לחץ פסיכולוגי, ושוב זה ברור, רק מה, וגם ברור בכל מדינה נכנה אותה נורמלית לצורך ענייני המודיעין, אני מתכוון, כן? שהמודיעין כפוף לחלוטין לדרג המדיני, ראש ממשלה, נשיא, מה שזה לא יהיה, הוא המחליט באיזה מידע להשתמש למלחמה פסיכולוגית. למלחמה פסיכולוגית, ומה שהמודיעין עושה, ומה שהמודיעין שלנו לא יודע לעשות, זה קודם כל מלחמה פסיכולוגית, אבל אצלנו יודעים לעשות לאפ, מה שנקרא לחימה פסיכולוגית, אבל במסגרת של מבצע קטלני מוגדר, כן, כדי להסתיר רכבות, ליצור איזה עקבות קש, אנחנו לא רגילים לנהל לחימת מידע או לחימה פסיכולוגית נגד מדינה, כן, כדי פשוט... אלא לא יודעים, לא חושבים על זה. לא, איזה לחימה פסיכולוגית אנחנו כן עושים? אנחנו לא עושים שום לחימה, תשאל אותי, אנחנו לא עושים שום דבר. כל מה שורש הצרה ואם כל חטאת, זה עצם הניסיון לקרוא לתעמולה, הסברה. הסברה זה לא, אתה מסביר את עצמך לדעת.
אז התעמולה הטובה ביותר זה השחרת האויב. כדי לנצח אתה צריך להראות כמה האויב שלך שפל, ושוב, ככה עושים את זה, כמו שהמודיעין שלנו מעולם לא עסק בחיפוש ובאיתור של נקודות תורפה של האויב, שוב אני מדגיש, כמדינה, לא כדי לאסוף מלם מודיעין לפני מבצע, לצורך חיסול או חדירה לאנשהו. אני מתכוון להילחם נגד הרשות הפלסטינית, כמו שהיא נלחמת נגדנו, כדי לחשוף את מערומיה, את שחיתותה, את תמיכתה בטרור, וגם לגבי חמאס, שחמאס זה לא שלמשל היו צריכים לעסוק, לקדם את הרעיון שאין דבר כזה אסלאם מתון. החמאס זה דבר שהוא נאצי, שהוא רוצה להשמיד את מדינת ישראל, וזה ידוע. כן, האמת היא בדרך כלל אנחנו מדברים על האויב, אבל סליחה. כאילו, דווקא המודיעין שלנו זה הגורם שהכי אוהב את האויב, במקום שזה יהיה הגורם שהכי ישחיר את האויב. כן. השב"כ, הוא בא וכל אומר, הם פרטנר, הם זה, צריך לחזק את הרשות, במקום להילחם נגדם פסיכולוגית. כן, אכן ככה דבר, אבל תראה, פה שוב הייתי תולה את האשמה פה לאו דווקא באמן או בשב"כ, אלא אסור לשכוח שבסופו של דבר בכל חברה, כן, שירותי הביון שלה והצבא שלה, הם משקפים את החברה. אם מסבירים לחיילים קרבים שהעזתים הם בעצם חבר'ה כמונו, הם רק רוצים פרנסה, אז למה מתפלים על זה שהחיילים ישנו בתחתונים? כי שוכחים פה עוד משהו, זה צבא חובה, זה לא צבא מקצועי. מצבא מקצועי אתה יכול להקפיד עליהם, למשל שאם, לא יודע, כמו בצבא האמריקאי, חייל שנסע באמר בלי קסדה ודפק את הראש, אין לך ביטוח, אתה שוב חותם על משהו, אתה לא יכול לעשות דבר כזה בצבא חובה. כלומר, אתה לא יכול לדרוש מחייל חובה, אתה יכול לדרוש, אבל זה לא יעבוד באותו תוקף, באותה רצינות, כל מיני נהלים שחובה להקפיד עליהם. כי בסופו של דבר נמצא פה מתוקף חוק שירות הביטחון, נכון? רגע, איפה המשמעת יותר גבוהה? בצבא מקצועי, כאילו. בוודאי, אבל פה שוב, זה דברים שהם מאוד מורכבים. פעם הבן שלי הסתכל, קרא בכתבת כתבת אחר, לא הזה, של הצבא הצרפתי, והוא אמר לי, אבא, הצנחנים הצרפתים, הדרגון פרשוטיסט, יש להם הרבה יחידות מיוחדות, הם נראים יותר רציניים מהגולני. ואני אומר לו, תשמע, אני אבדוק, בדקתי, אני אומר לו, צודק, אבל לצרפת יש בעיה, כמו שקצינים צרפתים אומרים בעצמם, שהצבא שלנו הוא כמו עץ הבונזאי, אמיתי, רציני מקצועי, אבל קטן. זה בדיוק... הצבא הצרפתי. כן, זו בדיוק הבעיה שאין לה פתרון. מצד אחד, ברור שהצבא המקצועי, הוא יהיה מקצועי יותר, אין אפס, כמו שאומרים. אבל מצד שני, ברור גם לצרפתים, שהצבא המקצועי הוא לא יכול להגן על מדינה במלחמה של העצימות גבוהה. הצבא המקצועי יכול להילחם נגד מלחמות סמי-קולוניאליות, נגד האסלאמיסטים במאלי או אל-קאידה. מבצעים מיוחדים, כן. מבצעים מיוחדים, כן, אבל כדי להתמודד עם הרוסים, אז צבא המקצועי הוא לא מספיק, מה לעשות פשוט זה, וצריך לקבל את זה, שרוב החיילים, הלוחמים, הם יכולים להיות מקצועיים, אבל כולם לא יכולים להיות עם אותה רמה של מקצועיות. עדיף פלוגה בגולני מאשר צוות ב-SAS. כן, אבל שוב, שזה גם בפני עצמו. לא, כלומר, יש פה טרייד-אוף. נכון, אבל גם אני, בגלל העיסוק שלי בשפות, אני רגיש ללשון ולשפות, אצלנו נכנסו לשפה כל מיני מושגים מוזרים, כמו למשל יחידה מובחרת. אין דבר כזה בשום שפה זרה, יש special forces, כשאתה אומר special forces זה ברור, מדובר ביחידה למשימות מיוחדות, שחייל רגיל לא יכול לעשות את זה. יחידה מובחרת, אתה כבר מתחיל משחקי היוקרה ומי יותר מובחר ולא. וחוץ מזה, כמו שדיברנו, אפשר להתקל בשפה הצבאית שלנו, כל מיני מושגים שפשוט אין להם אח ורע בשפה הצבאית בעולם, כמו הרתעה, ההכרעה, והתראה, כן, מה זה הרתעה? ואפשר בדקר. אז תספר, כי בשיחה המקדימה זה היה נקודה מעניינת. כן, כי תראה, קודם כל שוב, השיטה
שלי מאוד פשוטה, אני לא רוצה להישמע כזה משתחצן או מתרברב, אני חושב ככה. הנה, יש פה לפניי ספרות בהתאם, אז שנייה, הספרות הזאת זה משהו שראוי לדבר עליו? כן, בוודאי. זה ספר צדיקים על קאסם סולימאני. כן, זה סיפורי חיי קדושים, שזה ביוגרפיה והגיאוגרפיה של קאסם סולימאני. שמו המלא של הספר, שהחיים שאינם נגמרים, הביוגרפיה הג'יהאדית של חייל האסלאם, קאסם סולימאני, שפה מדובר. פה כתבת צרפתי לענייני גיאופוליטיקה וביטחון, למשל הגיליון הזה מוקדש ללחימה בהרים וחשיבותם האסטרטגית של ההרים בכלל. מה זה הר? הם מסבירים את זה בהרחבה. פה זה ספר ספר שנכתב על ידי גנרל צרפתי, שמסביר את מהות המלחמות האסימטריות, ואיך ניתן לנצח במלחמה אסימטרית. הוא סוקר את כל המלחמות, כולל מלחמת לבנון השנייה. ופה זה הספר שהוא לא פחות חשוב, אבל זה ספר ששייך לקטגוריה של Oldies and Goodies, ספר שנכתב בארצות הברית בסוף שנות ה-40, איך לחקור תרבויות במרחק. כלומר, המחברת, מרגרט מיד, מדגישה את חשיבות המגע הבלתי פורמלי עם תרבות בכל הרמות. הן התרבות הגבוהה, הן סרטים, שיחות וספרים וכן הלאה. והספר האחרון זה ספרו של ההוגה הדעות, הפילוסוף, ההיסטוריון הצרפתי היהודי הגדול והדגול, רמו ארון. הספר נכתב כברושורה לקורס מבוא לפילוסופיה מדינית לסטודנטים בסורבון, ששם הוא מסביר למשל על פגמי הדמוקרטיה, שיש דבר כזה, יש דבר כזה דמוקרטיה פגומה. אני לא יכול לשכוח בהקשר זה שפעם דיברתי עם ידידה אחת, אישה מאוד אינטליגנטית ויותר חכמה ממני בכל המובנים, זה היה לפני המלחמה, והיא שאלה אותי, כשאמרתי לה שיש דבר כזה דמוקרטיה מושחתת, למשל ברזיל היא דמוקרטיה, אבל היא מושחתת, יש בה בעיות שחיתות. אז היא שאלה אותי, אז מה ההבדל בין דיקטטורה לדמוקרטיה מושחתת? ואז אני נבהלתי מהשאלה הזאת, כי השאלה הזאת היא מצביעה על עומק הבורות הפוליטית. כאילו דמוקרטיה היא בהכרח מתוקנת. כן, כן, אז אני אומר לה שלמשל ברזיל אומנם היא מושחתת, אבל היא דמוקרטיה עם בית משפט עצמאי, ונצואלה היא גם מושחתת, אבל לא דמוקרטיה. סינגפור, למי ששכח, היא ממש לא דמוקרטיה. למרות שהיא מתוקנת. למרות שכן, אפשר להגיד שסינגפור היא לא דמוקרטיה, אלא בורד מנהלים קשוח, כן? אבל שאלה איפה, כאילו זה לא... לא הבנתי, מה זה? היא לא, הבעיה גם שהשיח הזה שאנחנו מזכירים אותו... מה זה לבורד מנהלים קשוח? כן, כי זה בורד מנהלים, כי כשאתה מסתכל על זה, זה בדיוק מה שאני מנסה לומר, שאחת הבעיות הקשות של השיח הישראלי הנוכחי, שהוא סולד ממורכבות, אין שחור לבן, 0-1, כן? אז בהקשר זה, הניגוד של דמוקרטיה זה לאו דווקא דיקטטורה, אלא זה יכול להיות כמו סינגפור, אבל שזה בורד מנהלים קשוח, כמו שאני אומר, זו ממשלה אחראית, זה לא דמוקרטיה, אבל זה גם לא סין, כן? זה לא ששמים בכלא כל מי אלא שזה אנשים שמשלמים במשכורת גבוהה, שהם נוצרו, איך אומרים, לי קוואן יו יצר אותם כאלה, שהם דואגים באמת לענייני ציבור, ואתה יכול לנהל את זה, אלא כבורד מנהלים קשוח, אבל שאלה איפה יותר טוב לחיות, בברזיל או בסינגפור, אז תלוי איפה אתה נמצא, כן? ועכשיו בחזרה לשאלה... מה זה תלוי איפה אתה נמצא? אני חושב בכל יום הייתי מעדיף סינגפור. תלוי איפה, אם אתה עשיר בריו דה ז'ניר או בסן פאול, אז אולי בברזיל זה סבבה, אבל אם אתה חי בפאבלה של ברזיל, או לעומת משהו סינגפורי ממוצע, אז כנראה שזה סינגפור. שאלה, מאיפה אתה מסתכל? האמת היא, כפודקאסטר, כאיש תקשורת, כחוקר, לא היינו יכולים לחיות בסינגפור, כי חופש הבעת הדעה שלנו לסינגפור מאוד מוגבל. כי באמת, הם לא דמוקרטיה. אין להם חופש הבעת דעה גמור. אם אתה תדבר שם נגד הממשלה, נגד הבורד מנהלים קשוח, ותדבר בעד סין, דברים כאלה, אתה בבעיה רצינית. נכון, אתה בבעיה רצינית, אבל בברזיל, אולי יגבלו ממך פרוטקשן, אבל אתה לא בבעיה רצינית.
נכון, אבל שוב, אבל עדיין זהו, אז זאת בדיוק הבעיה, כשאתה לא יכול להסתובב חופשי, כשאתה חושש לחייך, כן, וכשאתה חי בפאבלות, זה לא כל כך אכפת לך שאתה יכול לדבר כמו בבדיחה הסובייטית, גם אצלנו, ברז'ניב אומר, גם אצלנו אפשר לצאת... לספר את הבדיחה. כשהוויכוח בין ברז'ניב לניקסון, ידוע שברז'ניב חיבב מאוד ניקסון, והוא אהב את אמריקה, ברז'ניב, כן, הוא אהב לנסוע במכוניות אמריקאיות, נפגש עם ניקסון, וניקסון אומר לו אצלנו באמריקה יש דמוקרטיה. מה זה דמוקרטיה? הנה אתה יכול לצאת על מדשאת הבית הלבן ולצעוק ניקסון בן 1000 ולא יקרה לך שום דבר. ברז'ניב אומר, נו מה בעיה? גם אצלנו אתה יכול לצאת לכיכר האדומה ולצעוק ניקסון בן 1000 ולא יקרה לך שום דבר. אז זה אותו דבר. אבל אם נחזור לשאלה ששאלת, זה מאוד קל לבדוק את טענתי. איך אומרים הרתעה באנגלית? deterrence או dissuasion בצרפתית, ואפשר לראות שהשימוש במילה הזאת באנגלית הוא ב-99% nuclear deterrence, הרתעה גרעינית. גוגל אנליטיקס, אתה נכנס, רושם הרתעה, בעברית מוצא 1000 שימושים מסוגים שונים וזה. אתה רושם את זה באנגלית? הרתעה גרעינית בלבד. סימן שמדבר פה... במניפולציה של מושג. לא הייתי אומר, שוב, זה לא, אין פה כוונה רעה. חשיבה ילדותית. המצאה, שוב, ישראבלוף. לא הייתי מייחס לזה כוונות רעות, פשוט כשאתה מתבשל במיץ של עצמך, אז אתה ממצא את הגלגל, אתה מכיר את הביטוי, ממצא את הגלגל, ממצא אופניים, כן? אז זה מה שקורה. מה זה הכרעה? כשמסרבים, קשה מאוד לתרגם את זה גם לאנגלית, מה זה הכרעה? determinate strike או משהו כזה, אז מה זה הכרעה? ככל שמסרבים לדבר על ניצחון, למגר את האויב, ברוסית אומרים, יש לברק נזדיוצה והוא נשתג'יות. אם האויב לא נכנע, הוא מחוסל. ברגע שמסרבים לומר את זה, ברחל בתך הקטנה, אז מתחילים להפליג בכל מיני תיאורים, הכרעה לך תסביר לגנרל בריטי, מה זה הכרעה. והתראה, אז נכון שיש התראה מודיעינית, היא קיימת כמובן, אבל מתרגמים את זה כאלרט, אבל זה לא שכל המודיעין בנוי על ההתראה, זה חלק מתפקידי המודיעין, אבל אין צבא בעולם שמשעין את כל תפיסת ההגנה שלו על מתן התראה מהמודיעין, שזה, שוב, זה מנוגד לחשיבה צבאית רגילה. אוקיי, בוא נעבור לאיראן בשלב הזה. בסוף זה תחום ההתמחות שלך, לא סתם קסם סולימני וספר הצדיקים שלו, יושב פה על השולחן. מה האזרח הישראלי צריך לדעת על איראן, שבדרך כלל התקשורת לא מתווכת לו, ואתה דווקא כדובר פרסית וערבית, גם היית בריאד לאחרונה. נכון, תראה, מה שצריך לדעת שקודם כל תמיד שואלים את השאלה, אבל אם העם האיראני לא אוהב את המשטר, אז למה הוא לא מורד? אז התשובה לזה, תראה, זה קודם כל זה אכן נכון. יש פער עצום בין הערבים לאיראנים, חוץ מזה שהאיראנים, איך אומרים, מתגזנים על הערבים, ואל תגיד לאיראני שהוא ערבי? זה בוודאי שלא, אבל הציבור האיראני הוא לא מתנהג כמו ציבור ערבי. למשל, אחרי החיסול של סינואר, לא ראיתי ולו מילה אחת בערבית שהיא לא שבח לסינואר. כתוב, מת שהידה מעסלחה באידו, שהוא מת כשהיד עם הנשק בידו. לעומת זאת, באיראן אתה רואה כל הזמן, אחרי כל חיסול... בדיחות על סולימני. תשמע, קוטלט שוד, כלומר, מציירים סולימני, סלש עניה, סלש סינואר, כל מחוסלי משמעות המהפכה, בצורת קבאב, שהם כאילו התקבבו, התפחמו, הודות לטיל הלפייר ישראלי או אמריקאי, כן? כששאלתי פעם משהו, ידידה איראנית, שאני מדבר איתה שוב במשנה הזהירות, שאלתי אותה משהו, אמרה לי, חכה, אני לך מחר על השאלות שלך, בינתיים אני הולכת לחגוג את סינואר עם שתייה עם חבר'ה. זה היחס. שוב, לא אומר שאין שם אנשים אחרים, אבל אתה יכול לראות בטוויטר, לפחות באחוזים, לראות גם בגוגל אנליטיקס, גינויים לסינואר לכל המשטר. עכשיו, האנשים אוהבים את ישראל, כי המשטר מקלל את ישראל, אבל יחד עם זאת, אסור לשכוח שמה לעשות משטר הוא זה שאוחז בזרועות השלטון, כמו שאומרים כשיש חברים אז לא צריך פרוטקציה, אז המשטר לא נחלש, הוא מקבל החלטות גורליות.
נכון שזה וקטור בהתנהגות העם האיראני, זה וקטור בהתנהגות המשטר, כלומר אנחנו צריכים לדעת שאיראן היא מדינה חלשה מאוד מבחינה צבאית קונבנציונלית. ומה שהאירועים האחרונים רק מוכיחים זאת. ולכן הם התמקדו בפרוקסי, הם ידעו את זה גם לפני 30 שנה. אבל למה הם לא הקימו צבא חזק? כי פשוט תראה, קודם כל הצבא עולה כסף, בניגוד לרוסים, האיראנים יודעים לספורט כסף, ובניגוד גם לרוסים, לא יודע אם יותר מושחת רוסים או האיראנים, אבל האיראנים יודעים להיות רציניים כשצריך, לכן הם הבינו שאין להם סיכוי מבחינה תקציבית וטכנולוגית להקים חיל אוויר נורמלי, לכן הם השקיעו, נהגו בשכל, השקיעו בבניית ובפיתוח של כטב"מים, שזה באמת כטב"מים ברמה, אבל נכון, ציינת מאוד נכון, שכל מה שנקרא הלוחמה האסימטרית והשימוש בצירי התנגדות ופרוקסיז, בא לחפות על החולשה הקונבנציונלית הצבאית מבנית של איראן, ולכן כשאומרים שתמיד הרי גם ההיגיון הישראלי לפני כמה שנים טובות גרס שאנחנו לא צריך לפגוע באיראן, כי זה יגרום לאנשים להתלכד מסביב לדגל, אבל קרה ההפך מזה, ולכן אני אומר... כאילו יותר מסיבות, יותר קבבים, כן, שאפשר לראות שאחרי התקיפה הישראלית שחיסלה את מערכות ההגנה האווירית האיראנית, היו שם כל מיני צחוקים, כמו מישהו כותב, הייתי ישן, פתאום שמעתי בומים, הבנתי שזו תקיפה ישראלית נגד אחונד, אחונד זה כאילו כינוי גנאי. אחונדה? אחונד, זה כינוי גנאי לאנשי דת שיעים. נגד הדוסים. כן, זה נגד הדוסים, נגד משמרות המהפכה, אז חזרתי לישון. גם האיראנים יודעים שאין לנו שום כוונות לפגוע בסתם איראנים בלתי מעורבים, אבל מה שאני רוצה להדגיש שזה אפשרי, כשתמיד אפשר לשמוע כל מיני בכירי מודיעין, כשאפשר לשמוע אותם באופן גנרי, עם אינטונציה כזאת, אני כקצין מודיעין, ראיתי שאיראן זו מדינה גדולה עם 80 מיליון, אי אפשר לתקוף אותה. כששמעתי הרצאה מפי בכיר שכזה, התפלאתי ממתי מודדים את כוחה הצבאי של מדינה כלשהי בכמות תושביה, כאילו מה זה הערכה הזאת? ישראל יכולה לפעול נגד איראן, גם לבד, ואפשר לעשות הרבה דברים. מדוע? כי איראן, אני מדגיש, היא לא נמר של נייר, כי יש לה יכולות, אבל כוח צבאי ישיר פשוט אין לה, ועכשיו הם מתנהגים באופן כזה, הם לא יודעים מה לעשות, כי אין להם יכולת. אז למה אנחנו לא פועלים נגדם? בצורה יותר תראה, פה זה... לא למדנו מהקונספציה. אני בטוח שמזמינים אותך במשרדי הממשלה... לא כל כך, אבל תראה, זה בדיוק העניין. לגבי תקיפת מתקני הגרעין, אני לא מתבטא בזה, כי פה מדובר משהו מאוד טכני, ופה מדובר באמת בשיקולים אסטרטגיים שאני פשוט לא יודע. יש לי מספיק ענווה גם להודות בכך שכנראה שיש דברים שאני לא יודע. הם לא מתקשרים אליי לשאול כל דבר, וטוב שכך. אבל חלק מהבעיה בהחלט כלומר המערכת הביטחונית שעוסקת בסוגיה האיראנית, ממוקדת אך ורק בהיבטי הצבאיים של איראן, והיא לא עוסקת בכל השאר. מדוע? כי היא לא יכולה לעסוק בזה, והיא גם לא מודעת לכך שיש עוד היבטים אחרים, כמו למשל החתרנות האיראנית באזור הקווקז. כי איראן, כמו שגם אמרתי, איראן מנהלת נגדנו לוחמה בכל... מה אכפת לנו שהם חותרים בקווקז? תראה, כי הם רואים, מדוע? כי האיראנים למשל כשאני קורא ברשתות האיראניות, הם מתייחסים בשיא הרצינות לתוכנית טראמפ. לא רק לגבי עזה, אלא הם רואים את זה למשל את הניסיון להרחיב את הסכמי אברהם, שלכלול את אזרבייג'אן בהסכמי אברהם. מדוע? כי זה לא רק חתימות וטקסים ומשהו משפטי, אלא הסכמי אברהם, לצורך העניין, זו מסגרת לחיזוק ולהרחבה של העוצמה האמריקאית והישראלית, גם באזורים ההם. עכשיו, תראה, הם רוצים לפגוע בנו, כי אזרבייג'אן את בת בריתנו המרכזית. האיראנים לא מכירים
מכירים למעשה בזכות קיומה של אזרבייג'אן, כי זו מדינה שיעית אבל חילונית על סטרואידים והיא לצנינים בעיני האיראנים, ואיראנים פועלים כמו שהם שולחים מפגעים, הרצח הרב באבו דאבי, מה שזה היה, מה קרה שם? האיראנים שלחו פעם ראשונה אוזבקים סונים ולא שיעים, כדי לבצע פיגועים כאלה. עכשיו איראן למשל מנסה להתחבר דווקא לארגוני שמאל חילוניים בצרפת בפרט או באירופה בכלל, וזה עובר מתחת לרדאר ולא עוסקים בזה. שמדובר פה בהרבה דברים שהם יכולים להתפוצץ, אבל לא היום אלא מחר. בוא נעבור בשלב הזה לדבר קצת פילוסופיה פוליטית, כי דיברת קצת על רמון ארו. למה הבאת את הספר הזה? למה בכלל זה חשוב כל כך להכיר פילוסופיה פוליטית של אומות אחרות? זה חשוב מהרבה דברים. קודם כל, כמו שגם אני אומר, אני דוגל בחשיבות השפה המשותפת. השפה המשותפת, הכוונה שיחידות צבאיות, כדי שחיל האוויר יוכל לתקשר עם החי"ר ועם חיל הים ועם המודיעין, צריך שכולם ידברו אותה שפה וכולם ישתמשו באותה מערכת קואורדינטות. וגם במחקר אני חושב אפשר להתווכח, אבל חשוב מאוד שלא נגיע למצב כמו שהרב מיקי אברהם פעם המחיש את זה. אני אומר שאתה טוען ששוקולד זה בריא, אני טוען ששוקולד זה טעים. אנחנו לא מדברים על אותם מושגים, אותו דבר. ועכשיו, כשמדובר במיוחד בטונים גבוהים, עם הרבה זעם וכעס, דמוקרטיה, לא דמוקרטיה, חשוב לחזור למושגי היסוד, ולראות מה זה דמוקרטיה, מה זה מדינה. ודווקא אין טוב יותר מרמו ארו, שהוא היה הנציג המובהק של החשיבה הליברלית של האירופאית, לצד איזיה ברלין, שהוא התנגד לסטליניזם ולקומוניזם, אבל לא כי הוא היה איש ימין, הוא היה פשוט ליברל קלאסי, וזהו, לכן כשאני קורא בספרו למשל, שהוא מסביר פה, אם אני פותח את הספר, פגמים של דמוקרטיה, שהוא אומר למשל, כשאנחנו קוראים בעיתון, בישראל אף פעם לא חושבים לטווח ארוך. אני כמו פולניה באותה בדיחה, איפה כן חושבים? אז כאילו מדובר לא על זה שאני משבח את היעדר החשיבה לטווח ארוך, אלא אני רואה פה במקרה הישראלי, אחרי שאני קורא ספרים כאלה, זעם בעצם הזה שאנשים הם בסך הכל בני אדם, כן? רמו ארו מסביר את זה לסטודנטים בסורבון ב-50 ומשהו, שלדמוקרטיה יש פגמים אופייניים שמעכלים בדמוקרטיה, והם קיימים שם כי היא דמוקרטיה, כי ברור שמנהיג שהוא נבחר, אין מנהיג נבחר שלא דואג לבחירות, זה לא יכול להיות, כן? מאוד קשה למישהו בכלל להשקיע תשומות במשהו שאת פירותיו הוא לא יראה, זה טבעי, כן? ועוד רום בכלל מתאים ומסביר שבמשטר הקואליציוני, וצריך להזכיר שצרפת עד החוקה של 58. דגול, זה היה משטר קואליציוני מאוד לא יציב. ולא נשיאותי. ולא נשיאותי, נכון. רק שבצרפת הייתה אז יציבות כלכלית, שהיא צמיחה ושגשוג כלכליים שלא השפיעו על הבלגן הפוליטי. אבל הוא מסביר פה שבמשטר קואליציוני, קשה לצפות להופעתו של מנהיג שיהיה מנהיג ולא מפשר קואליציוני. מדוע? כי דאגתו הראשונה תהיה מה? לשמר קואליציה, זה מזכיר משהו. עכשיו, אני חושב גם ברמה הרגשית הכי פשוטה, האמונה בכל מיני, כשלא יודעים ולא קוראים, כשלא יודעים את ההיסטוריה הבסיסית, כן, של צרפת, של בריטניה, וכל זה, כשחושבים ומאמינים בכל מיני אוטופיות, בפוליטיקה אחרת, במשהו שהוא לא קיים, מאמינים באוטופיה, ודרכן של אוטופיות שהן לא מתגשמות, ואז אני מאמין שזה יוריד כעס וזעם ושנאה, כי יש דברים שאסור שיקרו, אבל יש דברים שזה דרכו של עולם. כמו לחשוב לטווח קצר. כן, שוב, צריך, זה לא גם, מרוב כל הלהט הרגשי הזה, תמיד זה חל על כל דבר, בין אם אני מסביר על
מלחמה באוקראינה, שגם בזה אני שולח את ידי, וגם עם, לא משנה מה, עם עזה. מה, אתה רוצה לשלוט בעזה? אתה תומך פוטין? לא, I want peace and love. אני לא רוצה לא לשלוט בעזה, ובוודאי שאני לא תומך בפוטין בתור יוצא ברית המועצות. אבל אני יודע שכפי שקראתי, כל אחד קרא בספרי מלחמות, אתה יכול לנצח רק כשאתה כובש את השטח, הוא מכריע את האויב וממגר אותו, או אם זה מלחמה באוקראינה, אז אני צריך להתבונן במצב המלחמה בשטח, ולא יעזור מי תמך במי ומי חייך למי. אני רוצה שנעבור לדבר גם על יעקב טלמון, כי הפתעת אותי בשיחה מקדימה, שאמרת לי שהוא אם כל חטאת, בניגוד לזה שאני מאוד מאוד אוהב את הספרים שלו, כמו ראשיתה של הדמוקרטיה הטוטליטרית, ושאר ההגות ההיסטורית פילוסופית שלו, שבה הוא מנתח בעיניי בצורה מאוד מאוד הוגנת את ההוגים הפוליטיים של אותה תקופה, את רובספייר, את שאר המנובלים שהובילו את המהפכה הצרפתית, קונדרסה וכו'. קודם כל, תיקון מתודי, רובספייר לא היה מנוול. זה בדיוק העניין, לכן הסכנה שלהם, וגם בקשר למה שקורה כאן ועכשיו, פה הוא היה פוליטיקאי משיחי, מסוכן, אבל לא מנוול ברמה האישית. נכון, אבל בעצם מה החידוש הזה? אני מסכים איתך קודם כל, הטלמון כמסביר הדמוקרטיה הטוטליטרית, הוא אין כמוהו, הוא המחיש את זה בצורה מאלפת, אבל במה החידוש המהפכה הצרפתית, שפעם ראשונה יש לך שפיכות דמים וטרור מדיני, טרור מוצהר, אבל בשם ערכים הומניסטיים ונעלים, כן, שאנחנו גוררים את כולם, אנחנו יודעים מהו עושר האדם, וגוררים בשערות ראשו את כל מי שמתנגד. כל מי שעוד לא שם, עוד לא מתקדם מספיק. ואם לא, אז למדאם גיוטין מחכה בחוץ. וזה החידוש, אבל גם בהקשר של היום, כשאומרים תמיד על מישהו, אבל הוא בחור טוב. אבל אני אומר, זו בדיוק הבעיה שהוא בחור טוב, שהוא בכנות מאמין שמישהו אחר הוא נגד דמוקרטיה, וזו הדרך להכשיר כל שרץ בדרך, כי בעצם האמצעים מצדיקים את המטרה, לכן זה מאוד מסוכן. אבל אני מדבר לא על טלמון כחוקר הדמוקרטיה הטוטליטרית, אלא אני מדבר על טלמון ככותב, כפובליציסט בענייני דיומה. יש לי קובץ מאמרים שלו בעידן האלימות וכל מיני דברים כאלה. מה שיש שם, קודם כל, התנסות שלא תאמן. כלומר, למשל, הוא, אם אני זוכר היטב, הוא משהו מותח ביקורת קשה לעזר ויצמן, עוד איזה אינטלקטואל מבריק מצא, שכמה זה, וטלמון כותב ממש כאילו נחום ברנע של היום, כמה זה נורא יהיה מי שיחוז במות ההיגוי של פנטום עם המחשבות של טייס משיחי, הייתי אומר, בלשון כמו עזר ויצמן, או שהוא אומר בהזדמנות אחרת, מה שוויצמן, מישהו אחר, אלא זה לא משנה כל כך, אמר, זה מזכיר לי אנדציה. אני מסביר, אנדציה זה נציונלנה דמוקרטיה, זה מפלגה פשיסטית אנטישמית פולנית, שזו מפלגה ממש פרוטו-נאצית כזאת, ואני קראתי את זה כשהייתי יותר צעיר, וקראתי את זה מחדש, מאיפה ההתנסות הזאת? כלומר, קודם כל, אתה פוסל אתה יודע שזה, עזר ויצמן, הוא היה טייס מעולל, או לא היה איזה הוגה דעות, כן? אתה לוקח, בתור פרופסור יעקב טלמון, לוקח איזושהי אמירה של מישהו, מכיל אותה על כולם, ואז אתה, בעצם, בוא נחשב למצב. בוא ניקח רגע דוגמה מהיום שכולם מכירים. גנץ, הקמפיין בחירות שלו היה ישראל לפני הכל. אז אפשר להגיד, אם אתה מעריך אינטלקטואלית את גנץ, הוא לקח את זה, למה? כי דויטשלנד ליברלס. כי הוא רצה, לא, אני רגע אתרגם לקהל, דויטשלנד ליברלס זה ההמנון הגרמני, ואחר כך שאומץ על ידי הנאצים, ואז בעצם הוא בא להגיד, אנחנו נהפוך את ישראל למדינה פשיסטית, ולכן הוא בחר ישראל מעל הכל, ולא, הוא התכוון, האינטרס הלאומי, כמובן עם ריסון ליברלי משמעותי. בוודאי, אז דווקא בגלל שהוא בור, הוא עשה את הטעות הזאת, לא בגלל שהוא כזה נאצי.
בוודאי. אני גם יכול להגיד לך שבתור מי שקרא ספרונים אנטישמיים ואנטי-ציונים בברית המועצות, השתמשו באמירה הזאת של שרון, ישראל מעל הכל, אבל לצורכי לוחמת מידע סובייטית, והפכו את זה כי הציונות, הנה ההוכחה שהיא נאצית, כן, זה ממש היה ככה, אבל טלמון, בוא נחשוב שנייה על המצב בישראל. אתה אומר אנחנו בישראל של 60 ומשהו, 67, או קצת אחרי 67, וטלמון אומר, אני בתור מי שבקיא בדרכי הלאומיות, למה מה? אתה חושב שהמדינה שמחצתה ניצולי שואה מפולין, ועוד ניצולי הפוגרומים בארצות ערב, רק פרופסור טלמון מכיר מה זה לאומנות פולנית? בקצור, רק הוא מריח פשיזם. או שכל מיני תחזיות שלו שנראות הגיוניות בזמנו, שלמשל שהוא אומר שאסור לנו להסתמך על התנ"ך, מדוע? כי תפקידן של התרבויות הלא תנ"כיות כמו הודו עולה, ואם הודו תעלה, אז הם בכלל לא אכפת להם מהתנ"ך, ואוי ואבוי מה יקרה. נו, תסתכל עכשיו, הודו, בעלת הברית הטובה שלנו, באמת, אני מדבר עם רודים, אין להם שמץ של אנטישמיות, ובדיוק להפך מה שהטלמון חזה, אבל מה שמפריע, לא שהוא חש זכותו לחשוב ככה, אבל הנחרצות הזאת, כאילו הוא באמת יודע מה שהוא יודע, רק מה שהוא יודע, זה הכל. כן, באמת זאת טעות מספר אחת של אינטלקטואלים, להגיד, בגלל שבתחום שלי אני מאוד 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 מבין, אבל עכשיו אני מבין בכל התחומים. ובדיוק, אבל שוב, מה שספציפית בטלמון, מה שציינת אותו, שוב, כל אחד, גם אני גם מקשקש שטויות וטועה, אבל הדבר הזה, לקחת משהו, להפוך את זה, למשוך את זה באוזניים, כן, ולהפוך את זה לאיזה, משם נראה שמישהו אמר, להפוך את זה לנאצי, וכל מיני, כמו שהוא הלך בדרכם של שאר הפרופסורים, שאנחנו, אני זוכר את זה כמו היום, שהוא אומר שם שצריך להפוך אבן על אבן כדי לוותר ולהגיע לפשרה עם הערבים, ואנחנו בוחרים רק את האמירות הכי קיצוניות של הערבים, וזה בן אדם שהוא בילה את מלחמת העולם השנייה באוקספורד ובקמברידג', שלא היה שמץ של ידע על כפר ערבי כלשהו, כן? ואנשים האלה, שוב, כשאנשים כאלה מדברים עם נחרצות, על איזה, כמו שאמרו בזמן אוסלו, כל בעל מכולת מרוקאי או עיראקי מבין, או בוכרי, מבין במזרח תיכון יותר טוב מהפרופסורים האלה. טוב, נקווה שנלמד ערבית ונעקוב אחרי חדשות איראן. בסוף אתה חלק מאיזשהו צוות שסוקר לחדשות באיראן וגם מביא פיקנטריה וגם מביא דברים מלחמתיים ואסטרטגיים. כן, נכון, אבל זו המיזם שאני משתתף בו, מטרתו זה להביא רצף של ידע על איראן, על כל היבטיה, גם פיקנטריה, אבל גם דברים עמוקים, כמובן שפשוט מקור ידע על איראן. יופי, יאללה, חדשות איראן בטלגרם, אלכס גרינברג, תודה רבה שבאת. תודה רבה, תמיר. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. נחכה לכם.